טוב, אלה תפתח את המיקרופון. אוקיי, שומעים אותי? כן. אוקיי, אז אני אתחיל. ערב טוב, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים למפגש הרביעי והאחרון של הקורס על לשונות היהודים, דבר אלינו יהודית. למי שיצטרף אלינו אני רק אומר שהקורס הזה הוא אחד משני קורסים שנערכים בשיתוף פעולה בין מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח והמרכז ללימודי ארץ ישראל. הקורס השני המשותף לשני המכונים התחיל לפני שבועיים ועוסק ביהודי היהודים בצפון אפריקה בתקופת השואה, הוא נקרא פה זה לא אירופה. הקורס התחיל אבל ההרצאות מוקלטות כך שאפשר עדיין להצטרף אליו. ההרצאה הבאה תתקיים ביום חמישי הבא, בשלושה בדצמבר, שנושא ההרצאה הוא מותר או אסור להשוות בין יהודי אירופה ליהודי צפון אפריקה בתקופת השואה, והמרצה יהיה פרופסור חיים סדון. אני שמח הערב להזמין את דוקטור אליעזר פפו, שהוא מרצה בכיר במחלקה לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון בנגב, שתחומי ההתמחות מדהים לו ספרות עממית, מדרש מאוחר, ספרות המוסר וספרות השבחים. דוקטור אליעזר פפו הוא נשיא החברה לחקר יהדות ספרד ופזורתה, יושב ראש מרכז דוד גאון לתרבות הלדינו, נציג האקדמיה הישראלית במועצת הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, ועורך ראשי של איל פרזינטי, כתב עת לחקר יהדות ספרד. דוקטור פפו פרסם כ-40 מאמרים מדעיים העוסקים בספרות העממית ובתרבות הלדינו, בספרו והיטלת לבנך ביום ההוא, פרודיות ספרדיות יהודיות על ההגדה של פסח, זכה לפרס בן צבי בשנת 2014. דוקטור אליעזר פפו גם פרסם שני רומנים, אחד בלדינו ואחד בסרבית, ונושא ההרצאה של היום, העברית שבלדינו והלדינו שבעברית. דוקטור פפו, בבקשה. תודה רבה, ערב טוב לכולם, נעים לראות באמצע הקורונה הזאת פנים, כל כך הרבה פנים כל כך מוכרות. ואני אתחיל ברשותכם. אז אני עושה share screen, ואנחנו נכנסים ישירות למצגת. אני מקווה שרואים אותה כבר, כן? רואים. רואים. אז בואו נתחיל. בעצם רק עם הגירוש נוצרה ספרד הווירטואלית. שרוצים לראות את הלדינו עוד לפני הגירוש, אבל קצת קשה לי לראות בספרדית קודם כל אין דבר כזה ספרדית. ספרד או חצי האי האיברי זה חבל ארץ מדהים, ענק, ודוברו בו ומדוברות בו גם היום שפות שונות. אז יהודי קסטיליה דיברו קסטיליאנית, ויהודי קטלוניה דיברו קטלנית, ויהודי פורטוגל דיברו פורטוגזית, ויהודי אנדלוז דיברו ערבית מוגרבית או אנדלוזית. עכשיו, בדיוק באותה מידה, כמו שלדעתי לא ניתן לדבר היום על ג'ונגליש או על ג'ויש אינגליש, עם כל זה שייתכן מאוד שיהודי בארצות הברית יגיד לאשתו בסוכות, Darling, would you like to make the kiddush in the sukkah or inside? אז שתי המילים האלה במבטא יידי באמצע האנגלית לא הופכות את האנגלית שבפיו, לג'ונגליש, לג'ויש אינגליש, לאנגלית נפרדת. למה? כי עדיין יהודי אלבמה מדברים אנגלית כמו כל תושבי אלבמה, ויהודי ניו יורק כמו כל תושבי ניו יורק, ויש להם מוצר מילים של 100-200 מילים בעברית או ביידיש או בעברית במבטא יידי, שהם משפריצים על האנגלית שלהם, אבל זה לא הופך את זה לשפה אחרת. כך גם היהודים בספרד, בקסטיליה דיברו קסטיליאנית, עם אוצר מילים המוגבל מאוד לתופעות יהודיות ולחיים יהוד, לחוויה היהודית, לחוויה היהודי, והם הכניסו את אותם המילים לקסטיליאנית, לקטלנית, לפורטוגזית, למה שלא יהיה. אז בעצם אפשר להגיד שרק עם הגירוש נוצרת הלדינו כפי שאנחנו מכירים אותה היום. והשפה הזאת מתחלקת בעצם לשתי שפות משנה, לג'ודזמו או ג'ידיו או ג'ודיו, הלדינו המדוברת והכתובה של יהודי האימפריה העותמנית, וחקיטיה
שהיא בעיקר מדוברת, שפתם של יהודי צפון אפריקה, בעיקר מרוקו, הספרדית היהודית של מרוקו, הקיטיה. עכשיו, מה שנורא מעניין, זה שבעצם לפני הגירוש, יהדות ספרד לא הייתה יהדות ימאית, או יהדות מדיטרנית במיוחד. אם אנחנו מסתכלים על הפזורה של הקהילות היהודיות בספרד, אז אנחנו רואים באופן ברור שרוב הקהילות יושבות עמוק עמוק בתוך היבשת הספרדית. וגם מה שנראה לנו על הים זה רק בהקטנה. ברגע שמגדילים את המפה אז אנחנו רואים שגם קהילות כמו לאון וכו', הן בעצם נמצאות רחוק מן הים. נכון, כמובן, היו קהילות שהן סמוכות לים או על הים ממש, אבל הרוב, בין אם זה סגוביה, בין אם זה אבילה, כן, כל המקומות האלה, קורדובה, לוסנה, אז כל המקומות האלה הם קונטיננטליים. לעומת זאת, ואני חוזר קצת, לעומת זאת, כשהיהודים גורשו מספרד, הם התיישבו בעיקר סביב הים התיכון. ובעצם אלה שהרחיקו לכת יותר מדי מן הים, הדרימו יותר מדי במרוקו, הצפינו יותר מדי באיטליה, הצפינו יותר מדי בבלקנים, הלכו יותר מדי מזרחה במזרח התיכון, אז אלה או שהשתכנזו או שהסתערבו או הפכו למוסתערבים. היהודים שנשארו דוברי לדינו, בעצם אפשר לדבר על יהדות הלדינו או על, או במושגים של ספרד וירטואלית, כי יש לנו פה מדינה, יש לנו פה ישות יהודית שהיא מוקמת מסביב לים, ואפשר לדבר עליה גם כעל תלסוקרטיה. זאת אומרת, ממשלה או מדינה, רק שזה לא באמת ממשלה ומדינה, שמתקיימת על הים. מעין ונציה יהודית כזאת, והם חוצים את הים הרבה יותר ממה שהם מקיימים קשרים, בין אם מסחרים, בין אם תרבותיים ואינטלקטואליים, עם היבשת שמאחוריהם, בין אם מדובר באירופה, בין אם מדובר באסיה, בין אם מדובר באפריקה. עכשיו, אם כן, על ספרד הזאת אפשר להגיד שעל שלושה עמודים, או כן, על שלושה דברים ספרד עומדת, על הים, על התורה ועל השפה. על הים הסברתי, וזה עניין גיאוגרפי. על התורה, אז בעצם כולנו מודעים לכך שהמאה ה-16 הוקדשה כולה לאיחוד הקראים בין המגורשים, מצד אחד, בין המגורשים עצמם, ומצד שני, בין המגורשים לאוכלוסיות היהודיות שמצאו במקומות שאליהם הם הגיעו. בין אם זה התושבים במרוקו, בין אם זה המוסתערבים במזרח, בין אם זה הרומניותים ברומליה ובאנדוליה, בין כה וכה, השיא של, של, של התהליך הזה הוא שולחן ערוך, ואפשר גם לדבר על האיחוד הליטורגי, סביב הליטורגיה שנוצרה בצפת, וגם זה מאה ה-16. והדבר השלישי הוא השפה. השפה הזאת בעצם נוצרה, אם אנחנו מתרכזים עכשיו בג'ודזמו או בג'ודיו, זאת אומרת בלדינו של האימפריה העותמנית, אז אפשר להגיד בפשטות שהשפה הזאת, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, נוצרה על בסיס שפות המגורשים ברחבי האימפריה העותמנית במהלך המאה ה-16. דהיינו, מסיבות מורכבות וגם פחות מורכבות, הניב שהשתלט בקרב המגורשים היה קסטיליאנית דווקא, או הניב הקסטיליאני דווקא. אנחנו מודעים לכך שכשהמגורשים מגיעים לארנה המדינית, אז הם מקימים קהילות נפרדות, ויעידו על כך גם שמות של בתי הכנסת. למשל, סתם במונסטיר, בביטולה, אז היה קהל ארגון, של יוצאי ארגון, וקהל פורטוגל. והיו מקומות איפה שהיה קהל קסטיליה, קהל ארגון, קהל קטלן, וכו'. וכמובן, אנשים שבקהילות האלה גם דיברו את השפות של האזורים שמהם הם גורשו ושהעניקו את השמות אפילו לבתי הכנסת שלהם. יחד עם זאת,
האליטה הכלכלית שבדומה לחתול נפלה על הרגליים גם באימפריה העותמנית, היו בעיקר יוצאי קסטיליה. במקביל, גם בעולם החדש שאותו ספרד מגלה במרכאות כפולות, או כובשת ליתר דיוק, בדיוק באותה התקופה, עם כל זה שחלק מהשליטים שנשלחו מספרד לכיוון העולם החדש, היו קטלנים וחלקם היו ארגונזים וחלקם היו ככה מכל הפרובינציות הספרדיות האפשריות, כל ההתכתבות עם הכתר ועם הממשל המרכזי בספרד הייתה בקסטיליאנית. אז גם זה יוקרתה של הקסטיליאנית, גם בעולם החדש, בעולם המסחר וכו', ככל הנראה היא תרמה גם ליהודים. והמרכיב השלישי, שכשמדובר בקהילה מסורתית, קהילה דתית, שרוב האליטה שלה זאת האליטה הרבנית, אז רובד שאסור לשכוח אותו, זה כמובן רובד המנהיגות הרוחנית. וחלק גדול ממנהיגי יהדות האימפריה העותמנית המגורשים, היו יוצאי קסטיליה. בעלי הכוח או בעלי האמצעים יוצאי קסטיליה גם הקימו ישיבות שהם אלה שהתבססו ראשונים באימפריה, הם גם ייסדו ישיבות ומוסדות תורניים ליוצאי קסטיליה. כל הדברים האלה ביחד נתנו גושפנקה חזקה או פוש חזק או העדפה ברורה לקסטיליאנית. יחד עם זאת, הלדינו משמרת גם מבחינה לקסיקלית, גם מבחינה פונולוגית, גם מבחינה מורפולוגית, גם את הניבים הספרדיים האחרים, והדברים האלה באים לידי ביטוי במיוחד באזורים מסוימים. למשל, לדוגמה, המייסדים של הקהילות בצפון הבלקנים היו יוצאי פורטוגל. יוצאי פורטוגל שהגיעו לסלוניקי, ומסלוניקי למשל לסרייבו, עיר מולדתי. אז האנשים האלה עברו לקסטיליאנית כשכל היהדות באימפריה העותמנית עברה לקסטיליאנית, אבל הם המשיכו לדבר אותה במבטא פורטוגזי. כתוצאה מכך, אני אביא לכם דוגמה של המילה קרידו. אז בקסטיליאנית זה קרידו, בכל הניבים העותמניים של הלדינו הדרומיים זה קרידו, בצפון הבלקנים זה קרידו. כי בדיוק כמו בפורטוגזית, אה בלתי מותמת הופכת לאי, או בלתי מותמת הופכת לאו, ואנחנו מקבלים קרידו במקום קרידו. או למשל, קהילות כמו מונסטיר או ביטולה, לא סקופיה, מונסטיר ופרישנה, פרישטינה, בירת מחוז קוסובו בדרום סרביה, אלה למשל, שתי הקהילות האלה, ממשיכות לדבר כמו שמדברים באסטוריאס ובאזורים מסוימים בפורטוגל, והופכים כל קמץ סופית לסגול. אני אביא לכם רק דוגמה, פשוט להתרגל לרעיון. אם בלדינו האיסטנבולית אפשר לשמוע משפט כמו tengo una hija casada que vive en Aharia se llama Sara, אותו המשפט במונסטיר סלש ביטולה או בפרישנה סלש פרישטינה יישמע כמו tengo una hija casada que vive en Aharia se llama Susanne או se llama Sara. זאת אומרת, כל קמץ בסוף מילה הופכת לסגול. עכשיו אני רוצה לדבר על היחסים גם בין העברית ללדינו, בין הלדינו לעברית, אז בואו נראה קודם כל מה העברית נתנה ללדינו. העברית נתנה ללדינו את הכתב המסורתי שלה. היום אנחנו קוראים אותו, אנחנו קוראים לו רש"י, למרות וזה אחד האבסורדים, זאת אחת האירוניות הגדולות של ההיסטוריה היהודית, רש"י הרי תרם כל כך הרבה. נתחיל בפירוש על התורה, ונעבור דרך הפירוש על התלמוד וכו'. והנה הדבר שנקרא על שמו זה הכתב שהוא לא המציא, הוא לא השתמש בו, ורוב הסיכויים גם שהיה מתקשה בקריאתו. הכתב הזה זה בעצם כתב מזרחי חילוני,
כי רצו ברגע שהחברה הפכה להיות פחות אנלפבטית ויותר כותבת, אז רצו להימנע מן הצורך לגנוז כל דבר שכתוב באותיות עבריות, ואז שינו קצת את הצורה של האותיות, כדי שאם התוכן הוא חילוני, וזה נכתב בכתב שאיננו מקודש, המסמכים יהיו גם יותר רהוטים, הכתיבה תהיה יותר רהוטה, וגם יהיה יותר קל לכתוב, וגם זה לא יהיה טעון גניזה. אוקיי, אז זה הכתב שבעצם צריך לקרוא לו כתב מזרחי, או כתב ספרדי מסורתי, ולא כתב ראשי. זה סתם טקסט קטן, או טקסט קצר באותו הכתב. עכשיו, לאותו הכתב, בהשפעת הקליגרפיה, יש צורה רהוטה לגמרי, איפה שהאותיות הן מחוברות, כפי שהן מחוברות בכתב קירילי או בכתב לטיני, כמעט כל האותיות מחוברות. והלדינו, המודפסת הודפסה בכתב רשי, והלדינו הכתובה, כל כתבי היד כתובים בעצם בסוליטריאו. עכשיו סוליטריאו זה בעצם סוטו לטרה, כן? שזה חצי קולמוס, זה נקרא בעברית, כי זה באמת בניגוד לכתב התורה שהוא מקו סרטוט לקו סרטוט, אז הוא שורה מלאה, הכתב הזה הוא חצי שורה. פה אתם יכולים לראות איך הוא, כן, טוב, צורת כל האותיות, ואתם יכולים לראות שהספרדים כתבו, זה לא משנה אם הם כותבים עברית, או שהם כותבים לדינו, שהם כותבים טורקית, או שהם כותבים סרבית, את הכל הם כתבו בכתב עברי. אז פה אתם רואים למעלה, כותרת, כתוב, קנטיגה, אני חושב שאתם יכולים לראות גם את הקורזור שלי, את העכבר שלי, אז הנה כתוב פה, קנטיגה ג'ודזמה, קנטיגה ג'ודזמה, דהיינו שיר בלדינו, כמובן בכתב סוליטריאו. והנה פה תפילה לראש השנה, גם בסוליטריאו. ופה למשל כתוב קנטיגה, למעלה אתם רואים, כותרת, קנטיגה סרפסקה. אז שיר סרבי. או למשל פה קנטיגה טורקסקה, שיר בטורקית, או שיר טורקי, וכל השיר הוא כתוב בטורקית, אבל בכתב עברי. לשם הזה יש, סליחה, לשפה הזאת יש מספר שמות, וזה גם פונקציה מאוד של של השפה שאתם מדברים. כי בעברית למשל, לרוב נהוג לקרוא לשפה בשם לדינו. ולכן גם כשהוקמה הרשות הלאומית שעוסקת בעניין הזה, השם שלה הוגדר בחוק רשות הלדינו, הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, כן, הרשות הלאומית לתרבות הלדינו. עכשיו, בסלנג העברי נהוג היה לקרוא לשפה הזאת ספניולית, והאשכנזים והתימנים והקורדים, כל שאר העדות, כשהם היו מדברים על ספרדים ועל שפתם, אז היו אומרים, הוא מדבר ספניולית, לא מדבר ספניולית, לא כל כך אמרו לדינו אז בסלנג. עכשיו, בלדינו עצמה משתמשים בשם לדינו, אבל הרבה יותר משתמשים בשמות כמו ג'ודזמו, ג'ידיו, ג'ודיו וכו'. השם המדעי, ג'ודו אספניול, הוא לא באמת קיים בפי הדוברים. אז הדוברים עצמם, או שהם אומרים לדינו, או שהם אומרים שפניול, או שג'ידיו, ג'ידיו פירושו יהודי, או יהודית, ג'ודיו, ג'ודזמו, כמו יידיש, גם יידיש פירושו יהודית. אז כל השמות האלה, בעצם, כל השמות האלה בעצם מצביעים על כך שהשפה היא שפתם האתנית של היהודים, ולעומת זאת השם שפניול, מעיד על מוצאה של השפה, והשם לדינו הוא מעיד גם על רובד, זה נורא מורכב. היו חוקרים, דוגמת פרופסור חיים וידל ספיהה, שרצו לטעון שלדינו זה שם שחל רק על שפת תרגום טכנית, שבה הלדינו משועבדת לעברית. דוגמה, אני אביא רק דוגמה אחת קטנה, למשל, אם בעברית אנחנו אומרים, מה נשתנה הלילה הזה?
אז בלדינו כמובן צריך להגיד, קוונטה פויה דיודדה אסטה נוצ'ה. לעומת זאת, בתרגומים ליטורגיים של ההגדה, אומרים קוונטה פויה דיודדה לנוצ'ה, לאסטה. הלילה הזה, ממש כמו בעברית. זאת אומרת, השם לדינו חל רק על תרגומים כאלה, שהם תרגומי קל, תרגומים משועבדים. אבל זה לא נכון, כי בספרות הלדינו, משתמשים בשם לדינו גם לגבי השפה הזורמת והלא משועבדת לעברית. ולפעמים רבנים קוראים את הספרים שהם כותבים, ולא את התרגומים של עצמם בשם לדינו וכו'. אז בעצם הדוברים עצמם לא כל כך ניצלו את ריבוי השמות כדי ליצור הבחנות. טוב, עכשיו, אולי באמת אני אתעכב שנייה אחת על זה שהלדינו משמרת פונולוגיה איברית של ימי הביניים, ובספרדית הנוצרית הרדוקציה של שלושה הגאים, ג' וז' וש', לייצור אחד בלבד, ח', זו תופעה מאוחרת ששייכת למאה ה-17-18. ולפני זה, גם הנוצרים בספרד דיברו בדיוק כמו שהיהודים המשיכו לדבר עד עצם היום הזה. אז אני אביא לכם שלוש דוגמאות לג'. היהודים אומרים ג'נטה, ג'ידיו, ג'נטיל, ולעומת זאת, הנוצרים בספרד היום, וגם בכל אמריקה הלטינית, זאת אומרת דברי ספרדית נוצרית, אומרים חנטה, חודיו, חנטיל. ז', אז הספרדים אומרים ג'נטיל, ג'וביאל, ג'נרו, והספרדים הנוצרים אומרים חנרל, חוביאל, חנרו וכו'. או ש', למשל, אז היהודים אומרים אין שוגר, אשוגר, דון קישוטה, וגם שם, הספרד, זאת אומרת, גם את הג' הימי ביניימית, גם את הז' הימי ביניימית, וגם את הש' הימי ביניימית, הספרדים הנוצרים הפכו לח'. אז הם אומרים גם אחוגר וכו'. טוב, אני מדלג על, על דוגמאות נוספות, אני רוצה לדבר קצת על הלדינו שבעברית הישראלית, שבעברית החדשה. קודם כל יש מילה שכולם מכירים אותה, וכשאני אומר מילה בלדינו, זה לא בהכרח אומר שמקורה בחצי האי האיברי. למשל המילה בורק או בורק, מקורה בטורקית, אבל זאת מילה בלדינו לכל דבר, ובעברית אבל, בדיוק כמו שאנחנו אומרים ברקסים, וזה ברייק, ברייקס, זה כבר ברבים באנגלית, ואנחנו מוסיפים לזה סיומת ריבוי עברית, ואנחנו אומרים ברקסים, אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים למילה בורקה, כי בלדינו זה בורקה אחת, שתי בורקס. בעברית משום מה, זה בורקס אחד, זאת אומרת מיד צורת רבים, ושני בורקסים. עכשיו, דוגמה שאני הכי אוהב להביא, במיוחד לתלמידים שלי, כי כולם כמובן חושבים ששנת תרפפו זה תו רש פה פה וו. אתם מכירים, הירושלמים אומרים, משנת תרפפו, הוא הביא לי משהו משנת תרפפו. תרפפו, אז מה זה, תו רש פה פה וו? אין דבר כזה תו רש פה פה וו. יש תו רש פה וו, אבל אין פה פה וו. אלא, צריך לכתוב את זה אחרת לגמרי, וכמובן בלי ראשי תיבות, פפו בלדינו פירושו סבא. תרפפו, ביזפפו, פירושו סבא רבא. תרפפו, פירושו סבא רבא רבא. בסדר? אז פפו, סבא. ביזפפו, סבא רבא. תרפפו, סבא רבא רבא. או ספונג'ה, כן? טוב, אני לא, מחר יום שישי אני עושה ספונג'ה, אז ספונג'ה פירושו ספוג. בעברית, בלדינו, ונכנס לעברית לגמרי, לסלנג כמובן. עכשיו, פלאברס, פלאברס בלדינו פירושו מילים, אבל אומרים את זה ככה במחי יד, ופירושו סתם דיבורים, לא יצא מזה כלום, כמו קלאם פרדי בערבית. ראש קלאבסה, קלאבסה בלדינו זה דלעת, אז ראש קלאבסה זה בן אדם מטומטם. צ'ופרלוס דדוס, זה נורא יפה, עכשיו תכף תגידו לי, אף אחד בעברית לא אומר צ'ופרלוס דדוס, נכון, אומרים רק צ'ופר. עכשיו, אם תתנהגו טוב,
תקבלו צ'ופר. מה זה צ'ופר? אז המורות היו אומרות בירושלים לתלמידים, אם תתנהגו טוב, תקבלו משהו, צ'ופר לוס דדוס, ללקק אצבעות. צ'ופר לוס דדוס פירושו ליקוק אצבעות. עכשיו, בנטייה הישראלית המובהקת לקצר דברים, וכך בעצם מיץ לימון עם קרח גרוס הופך אצלנו ללימונן הגרוס, לא, מיץ לימון עם ארננה וקרח גרוס הופך ללימונן הגרוס, אז גם צ'ופר לוס דדוס הופך בעברית ישראלית מדוברת לצ'ופר. ואז יש לנו גם פועל, לצ'פר. כן? אני אצ'פר אתכם, אם תתנהגו אותו בסוף ההרצאה, אז אני אצ'פר, אוקיי. עכשיו, קומבינה. אז תכף תגידו לי, טוב, אבל זה מופיע בכל מיני שפות, ולא. בכל מיני שפות יש קומבינציון, קומבינשן, אבל הצורה קומבינה היא אופיינית ליהודית ספרדית סלוניקאית, אני לא יודע בדיוק איך, אבל משם היא הגיעה ליהודית ספרדית ירושלמית, ומשם היא הגיעה לישראלית, וכמובן יש לנו גם פועל, לקמבן. עכשיו יש ביטוי שאני מאוד אוהב, כי הוא תרגום קלק כפול. ותכף נגיע לביטוי מחופל. כן, כמה טובות המקום עלינו, עוד, לא, כמה טוב, כמה, לא זוכר בדיוק, אבל יש שם כפול ומכופל. לא, לא, לא משנה. לצאת ראש, פירושו להתמודד בהצלחה. עכשיו, בטורקית זה, בש צ'קמה, בש צ'קמה, וזה תורגם ללדינו כסליר אבש, לצאת ראש, ומשם הירושלמים תרגמו את זה לעברית, לצאת ראש, ואז אומרים, אפילו שלמה המלך לא יצא ראש עם אשתו. מה זה לא יצא ראש? לא התמודד בהצלחה עם אשתו. עכשיו יש ביטוי ירושלמי נורא יפה, שהוא תרגום קלק כפול בלדינו. הירושלמים אומרים, עזוב אותך ממנו. מה זה עזוב אותך ממנו? צריך להגיד, עזוב אותו. כן? איך בן אדם יכול, איך אתה יכול לעזוב את עצמך ממישהו? רק שבלדינו באמת אומרים כך, דזבצ'ה תדאל, נוסלדרס אבש קונל. אז הירושלמים אומרים, עזוב אותך ממנו, לא תצא ממנו ראש. אוקיי, עכשיו, גם הביטויים כמו יופי של דירה, יופי של בית, כן, יופי של אוטו, ארמוזורה דבוז, יופי של קול, כן, זה ככל הנראה בא מלדינו, למרות שזה מופיע גם בכל מיני שפות אחרות. חתיכת חמור. חתיכת חייבן, חתיכת אידיוט, חתיכת טמבל. אז גם בלדינו, לא גם בלדינו, אלא ככל הנראה גם זה בא לעברית מלדינו, כי בלדינו אומרים פדסו דה חמור, פדסו דה אזנו, פדסו דה לניה וכו'. עכשיו אני עובר לעברית שבלדינו, יש הרבה עברית בלדינו, אבל אני רוצה להביא לכם דוגמאות שהן פשוט מאלפות מבחינת כמה שהן יצירתיות ומקליקות. אז יש בן אדם, ואז יש בן אדם ידד. עכשיו תכף תשאלו, אז מה, אז אין בספרדית מילה ל... יש. בן אדם זה סר אומנו, ואז בלדינו אומרים אומנידד, זה יותר אנושות ממה שזה תכונה פרטית. וכשרוצים שמישהו מתנהג כמו מנש, כן? אז יש לו בן אדם ידד. הוא בן אדם באמת. למה? כי יש לו בן אדם ידד. עכשיו, זאת אחת הדוגמאות. לו זום היה הרבה יותר אינטראקטיבי ממה שהוא כן, ולו היינו יושבים בכיתה, אז הייתי מבקש מכם גם לבטא את זה, וגם לחשוב לרגע קט מה זה הדבר הזה, ומאיפה הוא בא. אבל היות וזום הוא לא בדיוק דמוקרטי במיוחד, אז אני אגלה את כל הקלפים. היהודים הספרדים, במיוחד אנשים, מבטאות שין כסין. הדבר הזה היה כנראה אופייני לספרד כולה, בדיוק כמו שהוא אופייני ליהדות מרוקו עד עצם היום הזה, לפי הבדיחה הידועה שמדגימה היטב את התופעה, שאלו למרוקאי איפה מופיעה עוד שין הראשונה בשיר השירים, והוא אומר, תן לי שנייה לחשוב, שיר השירים עשה לי שלמה.
יסכני מנסיקות פיו כתובים בידי המיין, ריח סימני התורים, סימן תורק סמך בשושתי, בשושתי, סמך. סמך הראשונה בסוף הפרק. עכשיו, היהודים הספרדים בספרד עצמה דיברו בסין, זאת אומרת, את השין הימנית הם ביטו כשין שמאלית, כסין, למעט כמובן דברים שהם שם דבר, כמו משה, כמו שבת וכו'. אבל רוב הדברים שהיו עם שין, בוטו עם סין. כשהיהודים הספרדים, כשמגורשי ספרד הגיעו לאזור הבלקנים, לאזור אסיה הקטנה, אז באמצעות הרומניוטים הם נפגשו עם השין העברית הרגילה שאנחנו מכירים, והגברים עדכנו את העברית שלהם, ואנשים פחות. אז נשים אמרו עד השואה בכל הקהילות, נשים אמרו סבא סלון, סבא סלום, כן, אבל זה בסין, אפילו בשבת הנשים לא הקפידו על שין, כן. וסימסון, לא אומרים שימסון, אומרים סימסון. יש פתגם נורא יפה בלדינו שאומר, עכשיו בדרך כלל אומרים, ביידיש זה נשמע יותר טוב. עכשיו, הפתגם הזה הוא מבוסס על פסוק, והפסוק הוא בעברית, ואנחנו אמורים להגיד, טוב, בעברית זה נשמע יותר טוב. אז לא, אני יכול להגיד לכם שהפסוק של שמשון, תמות נפשי עם פלישתים, נשמע יותר טוב בלדינו. למה? כי בלדינו אומרים, מוארה סימסון קון קוונטוס סון. פירושו, ימות שמשון עם כל מי שנמצא. זאת אומרת, הוא מוכן להקריב את חייו, רק שימותו כל מי שנמצאים, רק להזיק לכולם. אז מוארה סימסון, אבל אין שמשון. אבל גם נשים ידעו להגיד משה, מושיקו, מושיקיו, זה כן. עכשיו, עוד דוגמה שהייתי רוצה מאוד לשמוע הצעות. נכון, שכחתי להסביר מה זה. אז שין היא הופכת לסין, אז השם. אסמיילי, פירושו אלוהי. כן? דיוויין באנגלית, כן? זאת אומרת, הביאו לנו מאכל אסמיילי. כן? טוב, עכשיו, כאן כמובן אתם כבר למודי ניסיון וכבר כולנו יודעים ששין ימנית הופכת בלדינו, במיוחד בהגיית נשים, לשין שמאלית, לשין, אבל פה צריך גם לבטא עברית על הפרנקה, זאת אומרת כמו צרפתים, דהיינו לבלוע, לבלוע כל מיני הברות סופיות, וכמובן גם להקפיד על שוואנה. עכשיו זה אחד הדברים האופייניים ללדינו, כל מילה עברית שנכנסה, היא נכנסה לפי כללי הגייה שבעברית ישראלית אנחנו מצהירים עליהם ואנחנו לא מקיימים אותם. בעברית ישראלית אנחנו אומרים שוואה בראש מילה, שוואנה. טוב, ישמעו אוזנינו מה שמדבר פינו, ונשים לב שהתנועה הראשונה במילה שוואנה היא שווה בראש מילה. אז אתה צריך להגיד שוואנה. שווה בראש מילה, שוואנה. אז אנחנו אומרים כלל, שווה בראש מילה, ובאותו הכלל אנחנו מבטלים את הכלל. עכשיו אצל הספרדים אין דבר כזה. שוואנה הוא שוואנה, ולכן המילה כאן סטרסו, אני אביא לכם הקשרי שימוש. עזוב אותך ממנו, דזבצ'ה תדאל, איזון סטלסו. זאת אומרת, עזוב אותך ממנו, או עזוב אותו, הוא שטלשו אחד. מה זה שטלשו? שתי לשונות. שתי לשונות, דהיינו, אחד הוא חושב, אחד בפה, אחד בלב. אז הספרדים קוראים לזה שתי לשונות, והענות פשוט נפלו לנו, אז קיבלנו סטלסו. עכשיו, בנסמסו, לא הציע לפורונה בנסמסו, זרקתי את זה לתנור בנסמסו, בין השמשות. מה זה בין השמשות? יש, טוב, מי שמקיים שבת אז הוא בטח מכיר, מי ששומר שבת הוא בטח מכיר את הביטוי, יש 18 דקות בארץ ישראל בין שקיעת גוף החמה לשקיעת אור החמה. אז שקיעת גוף השמש ושקיעת אור השמש זה נקרא בין השמשות, וזה מושג הלכתי. יש דברים שאסור לעשות אותם מיד עם השקיעה, ויש דברים שמותר לעשות אותם
אחרי השקיעה, לפני, אחרי שקיעת גוף השמש, ולפני שקיעת אור השמש, וזה נקרא בנסה מסו. או, זאת דוגמה נורא יפה, גברים הרי קיבלו חינוך יהודי מסורתי. בשל כך, הם ידעו גם איך לחלק. גברים שלא קיבלו חינוך יהודי מסורתי, או חינוך עברי, בעצם חינוך עברי, הם לא קיבלו חינוך עברי. הם קיבלו חינוך יהודי מסורתי בוודאי, רק חינוך יהודי מסורתי של נשים. אבל הם לא קיבלו חינוך עברי. לכן, נשים לא ידעו לחלק את הביטויים העבריים. תוצאה מכך, הם ביטו כל דבר כמילה אחת. אז זה לא משנה אם זה שתה לשונות, זה הופך לסטלסו. זה לא משנה אם זה בן השמשות, זה הופך לבן הסמסו. עכשיו, מלא בשתי מילים. רוסנה, רוסנה, מה זה רוסנה? ראש השנה, ראש השנה, שתי מילים. לא, רוסנה, בדיבור נשי, רוסנה. עכשיו, פה סבתא למשל אומרת לנכד, את שלה הוא כאלה שנראה בו לרובי, ארובי, אני בין השפות, את שלה, קודם אני אגיד את זה בלדינו, את שלה הוא כאלה שנראה בו על רובי, אם הוא זוהמוס על הקזה. או עד שלה ונזכלה שנראה בו על רובי, בזה ללמנו אם הוא זוהמוס על הקזה. פירושו, זרוק זכלה שנראה בו אחד לרב, תנשק לו את היד ונלך הביתה. עכשיו, מה זה זכלה שנראה בו? תזכה לשנים רבות. אצל נשים הופך הכל, כל הביטוי הופך למילה אחת. עכשיו, שכבר הספקתי קצת יותר ממה שחשבתי, אני יכול לחזור לאותה הדוגמה להזדקקות דקדוקית בלדינו, שהיא מייחדת את השפה הזאת. הנה, פה אני צריך את תשומת לבכם המרבית, כי הדברים בלי גיר ובלי לוח ובלי כיתה הם לא כל כך קלים להעברה, אבל אני אשתדל מאוד. אז ככה, כשאנחנו מדברים על שאלה לקסיקלית, דהיינו מילולית, אז בסדר, מה הבעיה? גם בעברית היום אנחנו אומרים היי וביי וסורי, אבל זה לא אומר שאין סליחה, וזה לא אומר שאין שלום ושאין להתראות, כן, אלא המילה סורי מתקיימת ליד המילה סליחה וכו'. אבל הריבוי של אופציות לקסיקליות שהוא אופייני לכל השפות, בלדינו זה דבר מובן מאליו, שאת המילה חמור אפשר להגיד בשלוש צורות. אפשר להגיד אזנו, שזאת מילה ספרדית לחמור, אפשר להגיד אשק, שזאת אותה המילה רק בטורקית, ואפשר להגיד חמור, שזה אותה המילה בדיוק רק בעברית. עכשיו, היכולת הזאת לגבי הרבה, כמובן לא לגבי כל שמות עצם, כי רוב הספרדים לא, לעולם לא הזדקקו למילה עברית סכין, או למילה עברית, לא יודע, מזלג, כף, וכו. אבל יש מילים שכן. ואז באסטרטגיה פואטית של כל דובר, כי אסטרטגיה פואטית זה לא משהו שייך רק לסופרים ואומנים וכו, אז באסטרטגיה פואטית של כל דובר, הוא יכול באמצעות האופציה העברית, סליחה, הספרדית או הטורקית או העברית, להוסיף נדבך שלם לביטוי שבו הוא משתמש. אז חמור, חמור זה יותר חזק מאזנו. זאת אומרת, אזנו זה סתם חמור, וחמור זה ככה, זאת תכונה מולדת. עכשיו, אשק, יש לזה, ופעמים רבות, למרכיב הטורקי במיוחד, אם הוא לא, אם הוא לא נתי, סליחה, אם הוא לא רובד שאיננו בר חלופה. מה זה רובד שאיננו בר חלופה? יש כל מיני ביטויים, כל מיני מושגים, כל מיני שמות עצם, כל מיני פעלים, שהם נגזרים מן ההווי היהודי ספרדי באימפריה העותמנית, ואין להם חלופה איברית.
למה? כי הדברים האלה לא היו קיימים בחצי האי האיברי, כן? קווה, כן? שזה קפה, אז לא היה. אז בוודאי שלקחו מילה טורקית קווה והורידו את ההה, לא שומעים אותה. או למשל ג'זווה, ג'זווה, שזה הכלי שבתוכו מכינים קפה, או פילג'אן, שזה הכלי שלתוכו מוזגים קפה. אני יודע שבעברית ישראלית משום מה השתבשו המושגים ואומרים פילג'אן על הכלי שממנו שבתוכו מבשלים, וזה לא נכון. לכל הפחות, בעצם אין דבר כזה נכון, לא נכון, אם כך החליטו הדוברים, אז זאת משמעות המילה. אבל מקורית, ג'זווה זה הכלי, ופילג'אן זה הכלי שלתוכו מוזגים. עכשיו, העושר הלקסיקלי הזה, שמאפשר לך בשמות עצם תמיד לבחור מה שהכי מתאים לך ולכוון לקצת מצחיק אם אתה הופך את זה לטורקית, או לקצת יותר בעל משמעות ורציני אם אתה מוסיף מילה עברית, בלדינו יש דבר נוסף שלא קיים ברוב השפות שאני מכיר, והוא הזדקקות לסיומות גרמטיות, דהיינו דקדוקיות, של כל השפות האלה. עכשיו, ליצירת שמות עצם מסוג מסוים, כן, בספרדית אתה מוסיף דד בסוף מילה, ובטורקית אתה מוסיף ליק, ובעברית אתה מוסיף אות או איות, זה תלוי באיזה ייצור מילה המקורית שאליה מטפילים את הסיומת. עכשיו, מה שיפה בלדינו זה שלכל מילה מכל מוצא אפשר להצמיד כל סיומת דקדוקית משלוש שפות האלה. אז אני יכול להגיד אזנו, אזנדד, אזנדד זה מעשה חמור, אזניליק ואזנות. אני יכול להגיד אשק, שזה שוב אזנו, חמור, ואני יכול להגיד אשקידד, אשקליק, אשקיות, ואני יכול להגיד חמור, המורידד, המוריליק והמוריות. עכשיו בעצם מאזנו ואזנדד שקיימים בספרדית נוצרית, שזה שתי צורות בלבד, בלדינו אני מגיע לתשע אופציות. עכשיו, איך זה בדיוק עובד? זה לא אומר שבכל מילה ומילה יהיו לנו גם חלופה עותמנית וגם חלופה עברית, ואז תמיד לכל אחת מהן ניתן יהיה להטפיל כל אחת מהסילוב, זה לא עובד ככה, באף שפה. אני אביא לכם דוגמה, בעברית, אם היינו שומעים את העבר, אז היינו חושבים ששורש פה ח' ד' שייך לבניין פעל, פהדתי, פהדת, ואם אני אגיד למישהו פיהדתי, פיהדת, אז יגיד לי מה קרה לי, אבל למה? אם בהווה מותר לי להגיד מפחד, אז בעבר אני יכול להגיד פיהדתי, כי אם בהווה זה קיים בבניין פיאל, אז בניין פיאל קיים לי גם בעבר, אז לא, הדוברים לא מדברים ככה, אנחנו אומרים פהדתי, מפחד, אפחד. אז אנחנו לגבי עתיד והווה אנחנו משתמשים בפיאל, ולגבי עבר בפעל בלבד. אז כך גם דוברי לדינו, יש אופציות שהן לא מממשים. אבל כדי להביא לכם את הדוגמה לאושר הלשוני והתרבותי, אז בואו נראה לרגע קט מה ההבדל בין האופציות למשל שכן קיימות בשלוש מילים האלה עם שלוש סיומות אלה. אז אזנו חמור, אז נדד מעשה חמור, אבל זה מעשה חמור, לא חמור במיוחד. לעומת זאת, אשקידד, אשקידד זה מעשה חמור שהוא גם מצחיק, כמו קונדס כזה. וחמורידד זה מעשה, זה מעשה חמור שהוא גם חמור. זאת אומרת, זה כמו לעשות קונדס לסבא וסבא שבר רגל, אז זה כבר חמורידד, זה לא אזנדד.
ולעומת זאת חמורי ליק, שלוקח את המילה עברית חמור, וסיומת טורקית ליק, אז אלה הם דמי שימוש בחמורים, שנותנים לבעל הקרוונה, כשהוא מעביר לכם סחורה, נגיד, מחברון לבאר שבע. אז אתה יהודי ספרדי, יושב לך בחברון, באמצעות בעל הקרוונה אתה מעביר את הסחורה שלך לבאר שבע, ואתה משלם לו חמוריליק. עכשיו, ואי אפשר להגיד על זה אזנליק, ואי אפשר להגיד על זה אשקליק, זה רק חמוריליק. פורימליק, לשון פורים, פלוס סיומת טורקית ליק, זה בעצם דמי פורים שהילדים מקבלים. עכשיו, אני רוצה לדבר לרגע קאט, כי דוברי יידיש מחוברים לשפתם, ופעמים רבות יש להם תחושה שהם עושים טובה לאחרים בזה שהם מעניקים להם את המעמד של יהודי וגם לשפות שלהם. עכשיו, באוטיזם הפנים יהודי הזה, האשכנזים הם לא יחידים. גם הספרדים חשבו שהיהודים שלא מדברים ספרדית הם לא יהודים. ובדיוק מה שקרה למאגרים היהודים מהאימפריה העותמנית שהגיעו לארצות הברית, ואמרו אנחנו יהודים, ואמרו להם שפריך דו יידיש, והם אמרו לא, אז אמרו מה פתאום, איך אתם יהודים? עכשיו, אף פעם לא מדברים על כך שזה נכון גם בכיוון ההפוך. ואני אספר לכם לשם כך, כי הרי אני גם פולקלוריסט ולא רק בלשן, אז אני אספר לכם לשם כך סיפור נורא יפה, סיפור עממי יהודי ספרדי, שאומר כך. אונייה ספרדית מגיעה לסלוניקי, המלאכים יורדים, מסתובבים ברחובות העיר, אחד המלאכים שומע שיר בספרדית מאחת הגינות. הוא מסתכל ככה מעל הגדר, והוא רואה בחורה נורא יפה, ואז הוא זורק לה פרח, והיא זורקת לו קונפטי או בומבון או מה שלא יהיה. כמובן אין לצאת ביחד וכאלה, אז היא רצה ומספרת את זה לסבתא, ואז אחד האחים יוצא החוצה, ולא משנה. בסופו של דבר זה הגיע לידי כך שהם הזמינו את החתן המיועד אליהם הביתה לערב שבת. ואז למחרת בבוקר אבי הכלה מגיע לחכם והוא מתלונן באוזנה ואומר, הגיע אלינו אתמול בחור גם יפה, גם חכם, חשון, הכל מכל כל, אבל כל מה שקשור לתורה, כשאמרתי לו, הוא הסתכל עליי ככה. אז אומר לו הרב, אולי הוא לא יהודי. הוא אומר לו, לא, אין מצב, דיבר איתנו יהודית. אז הרב אומר לו, אולי הוא ספרדי, אתה יודע, יש גם כמה מאות מיליונים, או אז עשרות. ואז התברר לאבא שבאמת היה אצלם נוצרי בבית בתור חתן מיועד, וואי, איזה בושה, כן, באותם הימים. חרפה וכלימה. עברו כמה חודשים, הגרה לסלוניקי משפחה אשכנזית, והמשפחה הספרדית, שלחה שדכנים כדי לשדך בין הבת שלהם לבן שלהם, כי עם סלוניקאי היא כבר לא תתחתן. ואז החתונה, הבחורה הספרדיה הסלוניקאית, מתחתנת עם בחור אשכנזי, וכולם שמחים, ססים ושמחים, למעט את הסבתא שהכירה, שעזרה להכיר בין המלאך לבחורה. ואז ניגש אליה בנה, ואומר לה, אמא, מה עובר עלייך? מה זה הפרצוף הזה של תשעה באב? הנכדה שלך מתחתנת. אז אומרת לו, אני אמות, ולא אבין, לאותו היהודי לא רצית לתת אותה, ולגוי הזה כן, כי חתן דובר יידיש הוא לא יהודי, ולעומת זאת מלאך ספרדי דובר לדינו, דובר לדינו הוא כן. אז רק שתראו עד כמה שהיהודים הספרדים היו מזוהים עם שפתם. בטורקיה לספרדית הטורקים קוראים, היום כבר ברור שלא, אבל עד לפני 80-90 שנה היהודים, סליחה, הטורקים קראו לספרדית יהודיג'ה. סתם של יהודים. יהודיג'ה, ספרדית היא יהודיג'ה. עכשיו, אחד החוקרים הראשונים של השפה שקמו מתוך העדה עצמה, הוא פרופסור דוקטור קלמי ברוך,
הלך למדריד וסיים שם לימודי הדוקטורט שלו, והדביק את כל הפרופסורים שלו במדריד באהבת הלדינו. ואז הוא חוזר לסרייבו, בירת בוסניה והרצגובינה, אז חלק של מלכות יוגוסלביה, ואחד המרצים מגיע בעקבותיו, וקלמי לוקח אותו לשכונה היהודית, ומכיר לו אחת הסבתות. והפרופסור, במאמץ על, משתדל לדבר ספרדית שתשמע כמה שיותר יותר ימי ביניימית, והוא אומר לסבתא, אני פרופסור ככה וככה, לא משנה, אנריקה, איבנז, גונזלס, ושמעתי שאת יודעת לשיר שירים ספרדים ימי ביניימים, ובאתי לשמוע אותך. ואז היא מסתכלת עליו, ומסתכלת על קלמי, ואומרת לו, יסטה, דנדה סם בזו אבלר אין ג'ג'ו, הבחור הזה, מאיפה הוא יודע לדבר יהודית? כי היה לה ברור, לפי ה... כן, לפי הלבוש שלו, שהוא אדם זר, אז הוא לא יהודי, אז אם הוא לא יהודי כבר, מאיפה הוא יודע לדבר יהודית? לעומת זאת, עוד שתי אנקדוטות, רק ככה להכניס אותנו קצת לאווירה. 1920 פלוס, פותקים בסרייבו את הקונסוליה הספרדית, לא את השגרירות, השגרירות הייתה בבלגרד הבירה, ובסרייבו פותקים את הקונסוליה. וכנהוג באותם הימים, בקרב נציגי הממשל הספרדי, שהיה גם מאוד קתולי, קתולי גאה, אז הביאו כומר קתולי כדי שיברך את הבניין. אוקיי? זאת אומרת, יש התזה של מים מקודשים, שהיא ברכת העסק או ברכת הבניין. והביאו במיוחד מספרד כומר ספרדי. לא חסר כמרים קתוליים גם בסרייבו, אבל הביאו במיוחד. עכשיו יוצאים מהקונסוליה, הקונסול ואשתו, מלווים בכומר קתולי ומדברים איתו ספרדית. ושתי סבתות יהודיות עוברות דרך שם, ואחת נותנת מרפק לשנייה ואומרת, מירה בלנקה, פפז ג'ידיו, תראי בלנקה, כומר יהודי. עכשיו, אני לא מספר את זה בתור מישהו שהיה שם וראה. עצם העובדה שקהילה כלשהי בוחרת לספר את הסיפור הזה, מבחינתי בתור חוקר ספרות עממית, היא הנותנת והיא החשובה. המעשה, ההתרחשות עצמה היא לא מזיזה, היא לא מעלה ולא מורידה. מה שחשוב זה שהקהילה ממשיכה לספר את הסיפור הזה. אז יש למשל גם סיפור על סרט, לשחקנית קראו לה אימפריו ארגנטינה. אימפריו ארגנטינה. וזה הסרט הראשון שהגיע לסרייבו עם קול. ובאותה התקופה עדיין לא הועילו בחוכמתם להמציא את הכתוביות. אז השחקנים המקומיים היו יוצאים ומקריאים לקהל, גבר את כל מה שאומרים הגברים בסרט, ואישה כל מה שאומרות נשים בסרט. אז כל הסבתות היהודיות הלכו לראות סרט יהודי, למה? כי הסרט הוא בספרדית ארגנטינאית, אז הוא סרט יהודי. וכשיצאו השחקנים הסרבים והתחילו להקריא להם משפטים, אז הסבתות היו זורקות עליהם נעליים ואומרות, שתוק, לא שומעים. למה? כי כמובן הם הבינו הרבה יותר טוב את הספרדית של ארגנטינה. עכשיו, כמובן זה לא משקף שום מציאות היום, אבל ב-1920 פלוס או ב-1930, הסבתות היהודיות בסרייבו, למרות שהמשפחות שלהם מתגוררות בעיר כבר 400 שנה, הסבתות ידעו לדינו ולדינו, ועוד קצת לדינו. אוקיי? אבל הם לא ידעו שפות אחרות. עכשיו אני רוצה, אחרי שכבר עברנו על העניינים האלה, אני רוצה לדבר עוד קצת על העברית, על הלדינו והעברית. כי יש פה איזושהי פינה שאני חושב שאנחנו כן צריכים לסגור אותה, אז ככה, אני קורא לזה תרומתם הצנועה של הסאטים לחברה הישראלית. אז הדבר הראשון שהיהודים הספרדים דוברי הלדינו, ולשם כך גם הלדינו, תרמו לעברית ולישראל, זאת ההגיה. אם תרצו אין זו אגדה, אתם כולכם מדברים כמו שאנחנו בסרייבו התפללנו. אף אחד פה לא מדבר עברית אשכנזית, כי אין לא שבס ולא סוכס ולא שולם ולא ככה, ואף אחד לא פה
אנחנו הרי לא אומרים קדוש, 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 ואנחנו לא מבדילים בין תת לתו לפאו, ואנחנו לא מבדילים בין ות לוואו, אז אנחנו לא אומרים לא ו ולא ר ולא ו ולא ף ולא ת ולא ס ולא ק. אז בעצם איך אנחנו מדברים? אנחנו מדברים כמו היישוב הישן, ויש תיאורים, וההרצאה הזאת היא פופולרית, אז אני מרצה עכשיו בלי הערות שוליים, אז אני לא מפנה אתכם למאמר כך וכך, שמדבר על שעות של יזר בן יהודה בילה בישיבה דווקא של יוצאי בוסניה, בעיר העתיקה, כי ככל הנראה, רוב הספרדים הדרומיים בבלקנים ובמזרח התיכון לא אמרו צעדי קצר. אמרו סמך רגילה. והספרדים היחידים שמדברים בצעדי צ' זה הבוסנים, שהם הקהילה הצפונית ביותר. עכשיו העברית שלנו, העברית שלנו היום היא העברית שדוברה בבוסניה. אנחנו לא מבדילים, מאלה שאנחנו לא מבדילים בין א' לעין, אנחנו גם לא מבדילים בין א' לעין לה. אנחנו אומרים הולידאין, ואנחנו אומרים ואהבת לרעך כמוך, ואהבת, אנחנו לא אומרים ואהבת, ואנחנו לא אומרים ואהבת, ואנחנו לא שומעים את ההיא הזאת. וכך בדיוק התפללו בסרייבו. ואהבת לרעך, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל... עכשיו, אין הבחנה בין, אין הבחנה ברורה בין ות לבב, אין הבחנה, אוקיי, עכשיו שימו לב, אנחנו אומרים בגד כפת, ומקיימים בקף. מה זה מקיימים בקף? בגד כפת. אז אם האות דגושה, היית צריך להגיד, בית, וית, ג' רימל, ד' ו' כף, חף, פה, פה, תו, פאו. וזאת עברית. זאת העברית הנכונה. אבל אנחנו מקיימים מתוך הכלל של שש אותיות, רק שלוש אותיות. בית, וית, ג' רימל לא, ד' ד' לא, כף חף כן, פה פה כן, תו פאו לא. עכשיו, אין הבחנה בין כו לכ, אין הבחנה בין ו לו. כל הדברים האלה הם בדיוק סרייבו, לא, כל הדברים האלה הם בדיוק האימפריה העות'מאנית, היישוב הישן, היהודים הספרדים. הטאצ' המיוחד של סרייבו, זה ההגייה של צדי קצר, וביטול הדלת הבלתי דגושה, דלת רפה, וביטול התו רפה. אז אליעזר בן יהודה, עכשיו, אז יש על זה אנקדוטה, האנקדוטה היא לא פוליטיקלי קורקט, אבל אי אפשר לצחוק מדברים שהם פוליטיקלי קורקט. אז אומרים שכשהוועד לשפה העברית, אשר ייקרא במרוצת הימים האקדמיה, שזאת ממש מילה עברית, אז אומרים שכשהוועד הכריז שפה כולם ידברו כמו ספרדים, ויכתבו כמו אשכנזים, אז הרב הראשי הראשון לציון, הרב הראשי הספרדי, אמר קול קול יעקב וידיים ידי עשיו. עכשיו באמת, הוועד לשפה העברית החליט שכולם כותבים בכתב רהוט אשכנזי. את הכתב הרהוט הספרדי הראיתי לכם הרי בתחילת ההרצאה. איש היום לא מלמד את זה, לא בבתי ספר התיכונים, לא ביסודים ולא בתיכונים, ובאוניברסיטאות, אם מישהו בא ללמוד ערבית יהודית, או מישהו בא ללמוד ספרדית יהודית, אז מלמדים אותו גם את זה, או מי שעוסק בכתבי יד, עבריים, לאו דווקא ספרדים יהודים או ערבים יהודים, אז מלמדים אותם. אבל פעם כל הספרדים וכל היהודים המזרחים כתבו רק ככה. אז הקומפרומיס שעשתה התנועה הציונית היה, מאמצים כתב אשכנזי, ומאמצים הגייה ספרדית, לאו דווקא הגייה מזרחית, אלא ספרדית של דוברי הלדינו בלבד. ובתוכה, את אופן הדיבור של הישיבה הבוסנית בעיר העתיקה בסרייבו. למה? כי יש בה טאצ' אירופאי שרצו לשמוע. הם העדיפו צ' ולא ס', אוקיי? וגם כל העניין של
ד, ז, ת, ס. קצת לא, קצת צרם להם, קצת לא, לא התאים להם לחידוש השפה. אוקיי, אז אם כן, אני מסכם את זה בצורה יומרנית, אני קורא לזה תרומתם הצנועה של הסאטים לחברה הישראלית, הגעיה, כולם מדברים כמו הספרדים. כמובן, אלמלא היישוב הישן, המדינה לא הייתה נבנית, אז זה זכות לחלק היחסי של האימפריה, הדגל. הדגל וסמל המדינה, ולזה אני מקדיש עוד דקה בלבד, אבל אני רוצה שתראו את זה. הדגל שלנו הוא בעצם תלת ספרדי, לא תלית ספרדית, כי הספרדים יוד תו בסוף המילה הזאת לא מבטאים, זאת אומרת לא רואים שם חירק מלא, אלא צרה מלא, זה תלת. ותלת הוא זכר ולא נקבה, אז זאת לא תלית ספרדית, אלא תלת ספרדי. עכשיו, התלת הספרדי הוא של משי, הוא מלבני, והוא לבן וכחול. ופה אתם רואים אותו בבתי כנסת בפורטוגזיים, ספרדים פורטוגזיים, באמסטרדם, בלונדון וזה. אתם רואים איך הוא נראה. עכשיו משם, תכף אני אחזור גם לסמל המדינה, משם אתם רואים למשל פה בלונדון, כן? ומשם זה הגיע גם לגרמניה, גם המשי, ואתם רואים, התליטות הגרמניות הראשונות של משי היו לבנות לגמרי, ואחר כך מגיע העניין של פס כחול, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה לא הנושא. אבל מה שברור, מי שהשתמש לרוב בתליטות של משי כחול לבן, אלה היהודים הספרדים שישבו בספרד הווירטואלית סביב ים התיכון, כי הם בעצם גם היו חוליה חשובה בדרך המשי. משם ההגייה הספרדית ונוסח התפילה הספרדי הגיעו לבתי הכנסת הרפורמים. יחד איתם הגיע גם התלית הספרדי. וכשהציונות החליטה שהדגל יהיה תלית, הם חשבו על התלית הרפורמית. והתלית הרפורמית היא תלית ספרדית. ובעניין סמל המדינה, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם, שבסמל המדינה יש לנו גם שני עלי זית. וזה על פי חזון זכריה. והראשון שצייר מנורה עם עלי זית, זה המאייר של תנ"ך ליסבון, והנה כך זה מופיע באותו כתב היד. ובזה סיימתי. דוקטור פפו, תודה רבה לך על ההרצאה שהביאה את בעצם את העושר הלשוני והתרבותי על הדינו, ובאופן מרתק עשית את זה, לפעמים אפילו משעשע, ואני חושב שזאת הייתה כוונתך, גם לשעשע אותנו בצירופי המילים ובאנקדוטות, וזה היה ממש ממש מרתק, ואומר שיש עוד הרבה מקום לעוד הרצאות, כדי בעצם להביא לידי הקהל את העושר הזה שאתה מחזיק. אני רוצה גם להודות לפרופסור עופרה תירוש בקר, שהיא ראשת מכון בצבי, שערכה את התוכנית כולה, והביאה לידיעת הקהל את העושר של הלשונות היהודיות השונות, לא את כולם הספקנו, אבל מה ששמענו וראינו היה מרתק ומעשיר. אני מזמין את כולכם להיכנס לאתר שלנו, יש לנו הרצאות חדשות, קורסים חדשים, ואתם מוזמנים להיכנס ולראות. שוב תודה רבה לך דוקטור פפו, וערב טוב לכולם, והתודות כבר מגיעות בתוך הצ'אטים. להתראות, שלום שלום. להתראות. שלום. שלום.